שלום, קוראים לי ניצן, אני בת 17 וחצי, נולדתי בירושלים. אימא שלי נולדה בישראל, ואבא שלי נולד באיטליה, ובגיל 3 חודשים עלה עם ההורים שלו לישראל. סבא וסבתא שלי משני הצדדים הם מפולין. אני תלמידה תיכון, אני במגמת תיאטרון, ואני מאוד אוהבת לשחק. חוץ מזה, בזמני הפנוי אני אוהבת לצלם תמונות סטילס. השאיפה שלי היא להיות שחקנית, ואני מקווה שאני אצליח בזה. המסר שלי לעולם כישראלית הוא להפסיק להתעסק בתפל ופשוט ליהנות מישראל כמו שהיא.